מר אמיץ נגד קוקו הגורילה. מר אמיץ? האם זה מר אמיץ? זאת גברת כלוב מגן החיות. קרה דבר נורא. קוקו הגורילה, הוא ברח. אנא, בוא מהר, אנו זקוקים לעזרתך. זה נורא, זה נורא. הלו, אל תזוזו, אנחנו באים. הם מצאו את קוקו, הוא בחנות של גברת דשא עכשיו. קדימה. יופי, אני שמח שהגעת, מר אמיץ. היכן הוא? בחנות. הוא הפך את כל החנות לגמרי. הוא אכל את כל האוכל שקניתי. מר אמיץ, קדימה, לחנות. אני אוהב, כן. היזהר, הוא מסוכן. מסוכן? כן, כן, מי הולך להיות ילד טוב שחוזר לכלוב שלו בשקט? טרללה, טרללה, לה, לה. טרללה, טרללה, לה, לה. האם אתה מרגיש בסדר, מר אמיץ? אני מרגיש די טוב. איפה קוקו? הוא הלך לביתה של גברת נהדרת. צל הגרת, מר אמיץ. בהצלחה, מר אמיץ. בהצלחה, מר אמיץ. מי? אני? טוב. היזהר בבקשה, מר אמיץ. גברת נהדרת. גברת נהדרת? הוא שקט מדי לטעמי. הביטו, הוא שם על הגג. עוד רגע נהדרת, אני בא. הצילו, הצילו! אני שונא גבהים! הקשב לי, קוקו! אל תשתתה! שחרר את גברת נהדרת! הצילו! אל תדאג, קוקו! אני עדיין לא גמרתי איתך! אוי, אוי, זה נורא! הצילו, איזה גובה! אין כמו ריצה קלה בבוקר. הנה קוקו, קח בננה. מהר, מר חמדן, קדימה, תשכב. הכובע, הכובע שלי, זהירות. ומה שלום קובעי? אני מקווה שהוא לא נהרס. טוב מאוד, מר חזק. ילד טוב. הבט, זה בשבילך. הבט, יש שם עוד אחד. כולן שלך. ובכן, אינך כועס, נכון? אין בי כעס, מר אמיץ. היה ממש כיף. אך הלילה שוב לגן החיות. הבננות שם טובות יותר. למושיע שלי. הידד, מר אמיץ. הידד. זה היה מאוד אמיץ איך גברת על הגורילה הענקית, מר אמיץ. זה היה כלום. כל שהיה עליי לעשות זה. מה יש, מר אמיץ? שם, על השולחן, הכביש. אני שונא הכבישים. Oh, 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 oh